חמש דקות. תסביר. זה משהו שונה לגמרי, לגמרי, לגמרי מה שהכרת. אני עכשיו זז, מישהו מצייר אותי זז. נכון. אני עכשיו, כל דבר שקורה, אתה, אני רואה... כל מחשבה גם. כל מחשבה, אני חושב שאתה חושב ככה, זה מישהו רוצה שאני יחשוב, בכל רגע מצייר את זה, שאני יחשוב שאתה חושב ככה. זאת אומרת שבכלל, כאילו... בוא ניתן דוגמה, אתה קוראים לך משה, נכון? כן. אתה יודע שקוראים לך משה? כן, אתה זוכר שקוראים לך משה. כן. למה אתה זוכר שקוראים לך משה? לא בגלל שקוראים לך משה. כי מישהו עכשיו רוצה שתחשב שקוראים לך משה. כן. אתן לך דוגמה, אתמול שלחת ברחוב, מישהו אמר לך, משה, משה, נכון? כן. יפה. עכשיו, אתה עכשיו זוכר שהוא אמר לך משה, משה, נכון? מישהו עכשיו רוצה שתחשב שמישהו אתמול אמר לך משה, משה. זה בכלל לא קשור לרגע הקודם. זה לא קשור אליי בכלל. נכון, אבל לפני לא קשור אליך. גם זה שאתה קיים זה לא קשור אליך. אתה מבין, אתה עכשיו שבן אדם אומר לאשתו שלום, שלום, מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שהיא אשתך. לא בגלל שהתחתנת איתה. ואתה אומר, לא, אבל התחתנתי איתה. מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שהתחתנת איתה. תסבירי את. כל מה שקורה, כל סיטואציה... מסביר את זה לגבי הזיכרון? הזיכרון. כן, מסביר את זה לגבי הזיכרון. הזיכרון. אתה זוכר שאנחנו מדברים עכשיו שעה, או שקוראים לך משה, אבל זה לא בעצם. תני דוגמה לדבר שקרה. נגיד לדוגמה, היהודים ביום השואה זוכרים שהיה שואה. מישהו רוצה שהם יזכרו. שעכשיו הם יחשבו שהיה שואה לפני 60 שנה. רגע מתעורר. גם התחושת זמן. גם התחושת זמן שזה היה לפני 60 שנה, גם עכשיו מישהו רוצה שתרגיש שזה היה לפני 60 שנה. באותה מידה הוא יכול לגרום לך להרגיש שזה היה לפני 10 שנים. באותה מידה הוא יכול לגרום לך להרגיש שזה עוד לא קרה, שזה בכלל יקרה. נגיד אנשים זוכרים, תסתכל, אנשים זוכרים שהולכת להיות שואה גרעינית בעוד 20 שנה. בעוד 20 שנה. אפשר להחליף את זה, זאת אומרת, אותו אלוהים, או הכוח הקראי, או כוח איך שלא, לא אכפת לי איך יקראו לו, הוא יכול להחליט שהתמונה הזאת, מה זה זיכרון? מה זה זיכרון? זה תמונה. עכשיו אני נגיד רואה מולי בן אדם. אני עכשיו עוצם את העיניים, ואני רואה את זה שראיתי אותו אתמול, ואני רואה את זה שאני אראה אותו מחר. בעצם זה תמונות. מה ההבדל בין זה שאתה רואה אותי, לבין זה שאתה רואה מישהו, לבין זה שעכשיו אתה רואה משהו מישהו שראית אותו אתמול? מה ההבדל? רק בתחושה שלך. כי מה שאתה רואה אותי עכשיו, אתה מרגיש שזה קורה עכשיו, ומה שאתה חושב על הוא, אתה מרגיש שזה קרה אתמול, ומה שאתה חושב על מה שקרה לך בגן, זה אתה מרגיש שזה קרה לך בגן, מה שאתה חושב שיקרה מחר, זה כי אתה מרגיש שיקרה לך מחר, אבל זה תמונות. אתה רק מרגיש אחרת לגבי התמונה, יש תמונה, ואתה חווה אותה אחרת. אנחנו מבינים, זה רק כדי בתחושה. אם אתה מרגיש אחרת, אתה יכול לראות אותה בצורה אחרת? תסביר. זאת אומרת, אם התחושה שלך, כביכול, היא תחושה אחרת, אז אותה תמונה שאתה רואה... אז אתה חווה אותה אחרת. חווה אותה אחרת. כן, לדוגמה, אתה עכשיו יכולת, באותו מידה שאתה עכשיו חווה אותי, מדבר איתך עכשיו, יכולת לחוות שזה בכלל יהיה מחר, ולחוות שעכשיו אתה עושה משהו אחר. זאת אומרת, כל מה שאני בא להגיד, גם הזיכרון, עבר ועתיד, אני אומר, רגע, אבל זה היה אתמול. אבל זה יהיה מחר. לא, לא, זה מישהו עכשיו, יש תמונה שהוא נותן לך תחושה של אתמול. מה זה אתמול? זה קרה אתמול. מה זה אתמול? זה תחושה. זה תחושה שעכשיו... מה ההבדל בין אתמול לשלשום? עכשיו אתה חושב על אתמול, זה תחושה של עכשיו. שעכשיו אתה חווה חוויה של אתמול. כן. שבן אדם... זה גם לא קיים. אתה חדומה. האתמול לא קיים. לא, זה קיים עכשיו. זה קיים עכשיו. עכשיו קיימת תחושה של אתמול. אז הכל מתנקז לנקודה הזאת של עכשיו. נכון, אני אתן לך עוד דוגמה. תן לך דוגמה. הזקנים בעצם, קורה להם שהם מתחילים לאבד את זה, שכל התמונות מתערבבות להם, זה הקטע. נכון. הם בכלל, הם אוכלים ארוחה, זה אלצהיימר לדוגמה, אחרי שנייה, הם שכחו בכלל שהם אכלו, מבחינתם זה רגע חדש. לא, נכון, וגם מה שקרה לפני 100 שנה, הם חושבים שזה קרה עכשיו, אתמול. כי הם מאבדים את תחושת הזמן, גם ילדים, אנשים זקנים מאבדים את תחושת הזמן. הם דווקא מתקרבים לאמת. נגיד. נכון, ככל שהשכל שלך מתחיל להידפק, אתה מתקרב יותר לאמת. כי זה נכון שבפרקטיקה אתה אומר, רגע, אבל זה קרה אתמול, וזה קרה שלשום, וזה קרה לפני שנה, וזה קרה לפני מה שנה. זה נכון. אבל באמת, באחדות, אין הבדל בין עכשיו, לאתמול, לשלשום, למחר. זה רק תחושה, זה לא שונה. כל מה שאתה חושב שקרה לך אתמול ושלשום, זה בכלל קורה לך עכשיו. אוקיי. רק בתחושה אתה מרגיש שזה זמן אחר. זאת אומרת,
נגיד שעכשיו אתה תדמיין משהו שקרה לך אתמול, תדמיין משהו שקרה לך לפני שנה, ותדמיין משהו שקרה לפני 3 שנים. ההבדל היחיד בין הדברים האלה זה רק בתחושה. כולם קיימים באותו רגע. נגיד שאתה תדמיין את עצמך בעוד שנה, נגיד, תדמיין סתם משהו, אוקיי? הדבר הזה, זה בעצם קורה עכשיו, אתה רק מדמיין את זה בעוד שנה. קשה להבין את זה, כן? כי זה כאילו, אתה מנסה להבין, זה כאילו אומר שאין זמן, שזה הכל קורה כרגע. שאנחנו אף פעם לא מתקדמים לשום מקום, זה רק תחושות. תקשיב, זה דברים עמוקים, כן? הוא באמת לא מתקדמים לשום מקום. קשה להבין את זה. לא אמרתי שם. אני אתן לכם דוגמה, גם נגיד נושא המקום, שאתה אומר, זה פה וזה שם. לא, שניהם נמצאים באותו מקום, אתה רק מרגיש אחרת, גם פה ושם, זה תחושה. כי מצד האמת, הכל נמצא באותו מקום, והכל קורה באותו זמן. ואתה רק חווה את הפיצולים. מקום וזמן זה תחושה. אז בעצם... מה הבנו מכך? תמיד, זה דברים עמוקים, שמשליחים על מלא דברים. החוסר, ההבנה של הנושא הזה, זה בעצם הפרדה. כי אתה פשוט כאילו לא חווה את האחדות, אז אתה לא מבין את זה. אבל אם אתה... זאת אומרת, להבין את זה, זה לחוות את האחדות. נכון. כי ברגע שאתה מבין שכל מי שנייה, כאילו, היא לא קשורה למישהו... היא בפני עצמה. כן. אז כל האירועים שהיו פעם, אין להם משמעות בכלל. עכשיו אנחנו לדוגמה... לא, יש להם את המשמעות של עכשיו. של התחושה של עכשיו. אתה מתכוון להגיד, אם לא, אין להם משמעות, קודם כל זה נכון, כי אם אתה מבין את זה, אז אתה מפסיק לטחון במוח על מה היה אתמול. מייחס משמעויות, אבל גם אם אתה מרגיש משמעות מסוימת, אתה מבין שכרגע היא נוצרת, התחושה של המשמעות. משהו עכשיו... תורם לי לחוש שיש משמעות. עכשיו נגיד יום כיפור, ראש השנה. בסדר, גם ביום כיפור, לא משנה. עכשיו, בראש השנה היהודים אומרים, היום מרת עולם. היהודים אומרים, היום אלוהים ברת העולם. אבל זה כפירה. למה? כי הם חושבים שאלוהים ברת עולם לפני 6,000 שנה. כי הם אתאיסטים, אבל מישהו שיודע את האמת, הוא יודע שעכשיו העולם נוצר מחדש. היום אלוהים ברת העולם? זה לא, הם אומרים כאילו, ברת העולם היום, לפני 6,000 שנה, כמו היום בשנה שעברה. הם אומרים, לפני... 5,700 שנה, אלוהים ביום הזה לקח את השמש, תרח את הכוכבים, סידר אותם. זה לא נכון. בכל רגע... עכשיו יש חדש, לא קשור לקודם, בשום צורה זה לא קשור. זה לא המשך של הקודם. לפני רגע לא היה כלום. אין שום דבר, לפני רגע לא היה כלום. עכשיו, הכל מתחיל מעכשיו. תבין, אתה נגיד עכשיו בן, נגיד, 35, אוקיי? אתה נולדת עכשיו בן 35. עם זיכרון של בן 35, עם גוף של בן 35, עם ישויות שאתה זוכר, עם זיכרון של 35 שנה, אבל כל ה-35 שנה, כל הזיכרון זה משהו שנוצר לך עכשיו. משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. כרגע, ברגע אחד, נוצר לך זיכרון של 35 שנה. הבנו את העניין? כן. יפה. עכשיו בוא נראה, עכשיו בוא נחזור לעניין הראשון. אני לא חושב חווים את זה. לא, שנייה, לא, זה עניין של הבנה. אם הבנת, אתה חווה את זה. ככל שתבין את זה יותר, אתה חווה את זה יותר. זה הכל. עכשיו, ברגע שבן אדם מבין את זה, לדוגמה, אז הוא אף פעם לא יקדח בראש שלו מה קרה לי אתמול. הוא אף פעם לא יתחרט על שום דבר? כי מה אתה מתחרט על משהו שהיה? זה לא באמת היה. מה אתה מוטרד ממשהו שקרה? זה לא קרה, זה כבר עולם אחר. אנחנו בכלל בעולם אחר. קנה לגבי מה שיקרה. מה אתה מוטרד ממה שיקרה? זה בכלל עולם חדש. אתה לא יודע שבכלל העולם נוצר בכל רגע מחדש? למה בן אדם מתאמץ לעשות דברים? כי הוא לא חושב, אם אני אעשה עכשיו, אז מחר אני אלך לעבוד כדי שבסוף החודש יהיה לי משכורת. אבל אם הוא היה מבין שעכשיו זה עכשיו, ובסוף החודש זה בכלל עולם חדש, אז מה זה קשור? אתה רוצה לעבוד, תעבוד, אתה לא רוצה לעבוד, אל תעבוד. מה זה בכלל קשור לסוף החודש? אתה לא מבין שאין קשר בין האירועים? מי שיחליט מה יקרה בסוף החודש, זה בסוף החודש, ההחלטה תתקבל, מה יהיה בסוף החודש? עכשיו, מה קורה? אלוהים כרגע גורם לך לחשוב, אלוהים כרגע רוצה שתעבוד, אז הוא מכניס לך מחשבה שאם לא תעבוד בסוף החודש לא יהיה לך, ואז לכן אתה עובד עכשיו. אבל בסוף החודש שיש לך זה לא כי עבדת, כי עכשיו מישהו רוצה שיהיה לך, זה בכלל לא קשור, כמו שאמרתי בהרצאה הקודמת, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. מה שיש לך זה כי עכשיו אלוהים רוצה שיהיה, וזה שאתה חושב שאתה עובד זה כי אתה טיפש. אתה חי על חשבונו של אלוהים.
לא עשית שום דבר, אף פעם לא התאמצת לעשות שום דבר, אתה לא יכול לדפוק פה שום דבר, כי הדעת אומרת לבן אדם שהוא יכול לדפוק זה, אתה לא יכול לדפוק כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא מחליט לעשות כלום, הכל נוצר מחדש,